לא הבנתי, אתה רוצה שאני אגיד נתנאל ודסי או הדס ונתי? לא, כאילו בנפרד. אין נפרד אהוב שלי. זהו הערב חתונה. חתונה, נתנאל ודסי, איך גם הם זכו בקליפ nobody knows. הם הדס ונתי, סוג הדגל של הרינגל זה לא סוד. נתנאל ודסי, יגדלו תרנגולים באמונה. כן הדס ונתי, ברור שמיקה שושבינה. אוי לא, התפספסו הם בשנה במגדלות, לא חפפו גם לא דקה, היא במדרשה החכימה, הוא במחנה עם הסמה, איבד שמיעה בצבא זה בחור כלבבי, it's how it's supposed to be. ברוך הבא למועדון. יוצרות עוד להיט, לכבוד הטבעונית, בבגדים לא קמצנית, דתייה תורנית, הוא לא מהגוש, וזה ממש חידוש ממודיעין אבל לא דוש. מתחתנים, פה הדס ונתי, אוהב וחיות עם לזהב, אחרי טיול יומיים, מהמלך שאולי תשחררו עכשיו. באולם של דרומים, הם הבטיחו לו בקיץ, התחתנו, נתנאל ודסי. למה חם לה מישהו דומה לאשכנזי, נראים כמו אחים קצת, יוצאים כמה חודשים, את הזמן הם לא לקחו לאט, בחינה תימנית, החוטים גם שלחו ברכה, סחבה הכל בהצלחה, מהרובוטיקה היא עוד מרוויחה, ממש"קית לאוסית, הרבה עדות וגם פרסית, נו, מזל שיש את נתי אבי פרנסה, מהסדנה ישר להנדסות מורשה, עולות להתקפה, איך בסיבוב היא עקפה מהבאה בחופה, ולדירה הם לא צריכים עזרה, לא משלמים אגורה. התארסו קצת אחרי הצפי, במצפה בלי שקדיה בנוף, מקימים פה בית, ילדים שיגדלו עם חסך ועוף. אז הדס ונתי, מאחלים לכם אושר עד אינסוף, נתנאל ודסי, איך יתניע כאן בסוף. מי שלא הבינה, הפעם זה קליפ אחרון באמת.